שלום. ברוכים הבאים למעבדה שלי. אני ססי, מהנדס בקבוק בכיר. אחרי שנים של מחקר כאן במעבדה הזאת, לגמרי לבד, בלי עזרה של אף אחד. אני פה מהחורף. אתם יכולים להוציא אותי? אני גאה להציג בפניכם את הבקבוק החדש שפיתחתי. מוכנן ומדויק לצ'אלנג'ים, לרשת, לאפשר אנשים תקשרים עם החברים שיש להם. אמא של יותם, שלום, זה ססי חבר של יותם. אפשר לבוא לשחק אצל יותם? זה הבקבוק הכי מתקדם, הכי חדשני, הכי גאוני שנוצר אי פעם בעולם. למי מאיתנו לא יצא לשחק אמת או חובה? לי. זה צ'אלנג' שממש יעזור לכם עם הבנות. בוא נגיד שהאתגר הזה לא ממש אתגר אותי. היי, חובה עליך לנשק את אבישג ממחלקת אריזה. וואו, באמת? מה שבאת לי בהפתעה עם זה? מי ציפה לזה בכלל? היי, אבישג, מה כפרה, מה לוח הזמנים? מה, את ממש רוצה לנשק אותי? אין בעיה. אם את לחוצה על זה, אז אין בעיה. טוב, חבר'ה, זה כבר באמת מרגש. קק דור 7, עשוי סיבי פיברגלס וחלקיקי פנטניום מגולבן, מוכנן במדויק ככה שכל זריקה תקלע במדויק לפתח של הבקבוק. זרוק בקבוק למעלה ושנחת על שולחן. וואו, איזה אתגר קשה. את הבקבוק החדש שאני פיתחתי, אפשר לזרוק גם בצורה אופקית. תסתכל. כמו שתכננתי. שו, בקבוק שמתנגד לכוח המשיכה? מה הבעיה בכלל? אתם בטח שואלים את עצמכם איך זה בכלל אפשרי. איזה קטע, גם בדיוק יותם שאל אותי את זה אתמול, נכון יותם? כי מיטב המוחות עבדו על זה, זה איך? זה איך? סליחה שהרמתי את הכל, אתה החבר הכי טוב שלי. די, סליחה, אני מצטער. זה סתם, זה בובה. זה לא באמת, זה בובה. הנה, תראה. זה סתם, סליחה יותם. מצטער, סליחה. סתם, זה בובה, מה קרה לך? אתה רואה שזה סתם, זה נופת. סליחה, יותם, אני מצטער. מה זהו, אתם הולכים, אתם צריכים ללכת? רגע, בואו נשב, אפשר לדבר. יש פנטה!